בבקשה. חבר'ה, רומא זכאי. דאגות תקיים. אנחנו התכנסנו כאן היום, בבוקר הזה, בשביל לתמוך ברומן זדורוב, כי הוא לחלוטין זכאי, כל המדינה יודעת את זה. משום מה הדברים לא זזים, אבל האמת ברורה, רומן זכאי, בני נוער רוצחים, בשביל זה אנחנו פה ואנחנו נלחם עד שמשפט צדק ייעשה. אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג או תקיים. מי שבידו לגעת, יש בליבו עוד לנחם. זה מספיק לקרוא את החומר חקירה כמה פעמים, לא צריך להיות חכם גדול, לא צריך להיות מבין במשפטים בשביל לדעת שנעשה פה עוול, נעשה פה עוול לבן אדם, פשוט מאוד. מאיפה אתם? כל הארץ. כל הארץ, דעות של אזרחי ישראל. אל תפחד, ימים יבואו ועונות, שנה תחלוף. אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים כמה כל... Я надеюсь, что вы все любите нашу страну и хотите, чтобы в ней был мир, порядок и достойное проживание, и достойная власть, и достойное справедливый суд. אנחנו מבקשים שזה יעשו בדיקה כמו שצריך, וחף מפשע יצא מהכלא. את מאמינה למערכת המשפט? בכלל. אני חייבת להאמין, אחרת אני כבר אשבר. גם אם הוא יורשע בערכאה הנוכחית, מבחינתך זה לא ישתנה את התחושה. התחושה לא תשתנה, אני רק לאורך כל המשפט התחזקתי ממה שחשבתי וידעתי. לא יבוא להשתנה. הרבה כוח. מה הוא מספר, אומן? מה הוא מרגיש? מה הוא מאוד אופטימי. באמת, שומר אורגה, תקשיבי, כשנחזור הביתה, כי התחלתי להתלונן שם על מיטה, שאני ישנה, עכשיו אני ישנה על מיטה קטנה, אין לנו מיטה טובה. נו, נמאס לי כבר מזה. שומר, אל תדאגי, אני אחזור הביתה, אני אבנה לך מיטה לנקות. וסתם אנחנו עכשיו תומכים, אחר ושני, מדברים. אבל הוא אומר... יש סרט שנקרא לתפור חף מפשע, אפשר לראות אותו ביוטיוב, והוא מפרט באמת את כל השלבים בהפללה של רומן זדורוב. אני מציע לכולם להיכנס ביוטיוב, לכתוב לתפור חף מפשע, לראות את הסרט. סרט אימה, סרט צורם, סרט שהרבה אנשים שראו אותו יצאו ממנו בתחושה ממש של מועקה. זה עבד, זה עובד, אנחנו כרגע כמה אלפים בקבוצה שלנו בפייסבוק. אנחנו מתכוונים גם לגדול עד שהצדק ייעשה, אם לא במקבץ דיונים הזה. אז אנחנו נמשיך להילחם כדי שיהיה צדק. למה הוא הודע? אבל יש, אתה יודעת, ויש כתבות, יש כל כך הרבה מחקרים ומאמרים שמסבירים את זה. אבל אנשים פשוטים לא מבינים, לא יודעים. כאילו, אני בתור בכלל... לא רוצים, לא רוצים. כן, לא רוצים להיכנס לזה. אני אגיד לך משהו, כולם מבינים. כולם מבינים בדיוק, כולם. למה הוא הודע? כולם מבינים. כולם מבינים, כולם גם מבינים דבר אחד. בואו נבקש מערוץ 9, מהקהילה, מי שרואה, שיצטרף. אז יש נוגה, לידי יוקו, אני סלקת איש, איש קופית אישי, זה סיבו איזרעיל, זה פרז נגרדו, רזני, עדות, סיבוזמושני וזרסטה, רזני פרופסי, что сегодня начало этого года. Очень бы хотелось, чтобы это все, בעזרת השם, продолжалось бы дальнейшем, וזה הרגע, הנה בשעה. מה תביט הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר. יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה. זה רחוק, אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף עוד. כל הכבוד לחבר'ה שבאו, תאמין לי, אנחנו פה כמה, 1, 2, 3, 4, 5, 10 אנשים, אבל הכי חזקים שיש. יש כלום שלא נגמר, בקרוב הדרך עוד תהיה מאושר.
את הדממה ויש סיבות לכל דבר יש חלום עשינו איזשהו שינוי? עשינו, באו הרבה תקשורת שהייתה מודעת לכך שבאמת כאילו גם רומן ראה שעשינו משהו בשבילו, שיש אנשים שבאים להילחם בשבילו, שאכפת לאנשים ממנו. שאילנה ושואל גם שראו אותנו, זה בכלל, אני חושבת שזה הפתיע אותה. לי אישית היא אמרה שזה לא מובן מאליו, שהיא כל כך מעריכה אותנו, שאנחנו נלחמים על זה. תראה, זה מאוד חשוב, כל דבר. גם אם באנו 12 איש. Давайте будем вместе, давайте будем за справедливость. Всего хорошего. Ну, бенатаем все. Пока все. Всех благ. Спасибо за внимание. זה בכל מקרה חוזר לעליון? זה בכל מקרה חוזר לעליון. והעליון יחליטו אם הוא אשם, לא אשם. רגע, העליון, אבל... כן, הם לא יכולים להרשיע אותו שוב, הם פתאום, הם יכולים להגיד אנחנו לא מקבלים את החוות הזאת, של הפתולוגית הזאת, של הסכינים והם יגידו אנחנו לא מקבלים את החוות של ויליאם בוז'ק, אבל זה בכל מקרה הולך לעליון אחר כך הם רוצים לראות את זה מול הפנים שהם תוכחו אוקיי, בסדר, אבל הוא אומר שלא רק שזה לא נעליים של רומן זדורוב, אלא בכלל זה לא נעליים בכלל נכון, זה הפלאפון, כן יש מצב שזה יגמור את כל הסיפור, ההודעה הזאת